שלום ליטל, מה שלומך? ברוך השם, מה שלומך? אני יותר בסדר. ליטלוש. אוי, אנחנו עברנו הרבה. לגמרי. היינו בטבריה ביחד. נכון. זוכרת? לא באותו מלון, אבל קרובות. קרובות מאוד. איך את מרגישה שחזרת הביתה אחרי ה7 לאוקטובר? אחרי כל הטלטלות שהיו עם המלונות ועם הילדים ועם ההסתגלות של הילדים. אז כמו שאת יודעת, חזרתי לפני חודש, ובדיעבד אני כל הזמן אומרת לבעלי, איך לא עשיתי את זה לפני? כן. כי הבית זה המקום הכי שלב, והכי עושה לי טוב על הלב. זה בטוח. אני לא אגיד לך שאין פחד, אבל ברוך השם. מתגברים. כן. הילדים שמחים, זה הכי חשוב. זה הכי חשוב. הם שמחו שהם חזרו הביתה? מאוד. שהם נכנסו לבית וראו את הבית? כל אחת בפינה שלה, בחדר שלה. גם לפני היינו בדירה בנהריה, ולכל אחת היה את הפינה שלה. אבל זה לא אותו דבר. תקופה מטלטלת. מאוד, ממש. מאוד מאוד. ממלון לדירה. התחלה היינו אצל משפחה בנהריה, עד שהתפנינו למלון, ואז נשארנו שם עד סוף השנה, בגלל הלימודים, את יודעת. לא הוצאתי אותם באמצע, לא הסכמתי. ונאלצתי להישאר עד הסוף. אני זוכרת שהייתה לך התלבטות, וכל פעם שאלת אותי. רותי, לחזור, לא לחזור. איך את בשלומי? איך את בשלומי? לא, גם אני הייתי במלונות, שלא תטעו. כאילו, גם אני ברחתי אחרי 7 לאוקטובר. כמו כולם. אבל כן, זה היה נורא נורא מפחיד, אבל... ואיך את עכשיו, רותי? אני עדיין בחששות, אני לא אשקר. גם אם אני בבית, זה עדיין קיים החשש. שאת יודעת, קודם כל יש כל הבעיות מסביב, גם החטופים, גם החיילים שלנו שנהרגים, גם הפצועים בבתי חולים, ועוד מעט מגייסים חיילי מילואים. נכון. והצפון לא בטוח. אז אתה לא יודע, אתה בטלטלה רגשית, אתה כל הזמן בטלטלה, מה יהיה, מה להכין לאחר כך, למה להתכונן. בדיוק. איך נעשה? בסדר, אנחנו חוזרים לשגרה, חוזרים לבית ספר. צריכים להכין את הכל, שנרגיש הרגשה של בית ושגרה. אבל להגיד לך שבתוך הלב בפנים אני רגועה? לא נראה לי. לא כל כך. אני יכולה להגיד לך, נשתף אותך, שאתמול ככה אנחנו יושבים, אז רפי אומר לי, תקשיבי, יש לי תוכנית. אם חלילה ויש חדירת מחבלים, יש לנו את הקומה השלישית, כאילו שזה עליית גג. אני פותח את העליית גג, אני מכניס אותך ואת הבנות למעלה, אני סוגר, ואני יוצא מהחלון של ליבי, פשוט בורח. תוכנית גיבוי. אמרתי לו, אני הייתי בשוק. הייתי בהלם בכלל, כאילו שהמחשבה שלו שם, אבל כן. מחשבות רצות, וכשאתה לא יודע, לפעמים אנשים מוציאים משפטים. צריכים לחשוב על הכל. וזה נובע מתוך חרדה, ואפילו הם לא מודעים לזה. כאילו, הם מראים שהם חזקים וגיבורים, ויכולים לשאת אפילו את המשפחה, את הנטל, או במקרה שלנו, נשים, את הילדים, ולהראות שאנחנו חזקות, והכל בסדר. אבל... פשוט אמר, אני כאילו, אני מוותר. אם חלילה קורה משהו כזה, אתם כאילו למעלה, ואני פשוט, מה שיהיה, אבל אף אחד לא יוכל למצוא אותנו, זה פשוט המקום הכי... הכי בטוח? הכי בטוח אין. נכון. יפה, תראי, אני במשך התקופה הזו באמת, עוד פעם, זו תקופה מאוד מאוד מטלטלת, אבל יש איזה... במיוחד עם הילדים. כן. הבן שלך עזב לארצות הברית. כן. ואת מתגעגעת. וכמוני יודעת. כן. כן, מתגעגעת מאוד, אבל אני מקווה שאני אסע אליו בקיץ. בעזרת. הוא היה 7 שנים בקבע, חייל קרבי, פקד בצבא,
ועכשיו הוא בארצות הברית. והבן השני גם, עם הילדים, היה בעין יעקב, הזכיר דירה, ועכשיו הוא חזר. אז כן, תמיד האימהות תמיד דואגות, אין מה לעשות. איפה שהם לא יהיו, אנחנו דואגים שהכל בסדר, ולא קורה להם שום דבר. לסיום, מה יש לך להגיד, רותי? לא יודעת, שכולי תקווה שיהיה בסדר, לא יודעת, שהחיילים שלנו יחזרו בשלום. אמן. שאנחנו נשוב לשגרה בטוחה, אבל לא שגרה ככה מקרטעת. לגמרי. ולסיום, אני חושבת שנאהב אחד את השני, כמו שהוא. אהבת חינם. אהבת חינם, באמת, בלי שיפוטיות, אפרופו מה שאמר אופיר לפני כמה ימים. נכון. שזה כל כך נכון, כי לפעמים רואים בן אדם ומסתכלים עליו, ולפי המבט לא ממש יודעים מה יש בפנים, אבל קשה לקלף את הקליפות, אבל לא לשפוט, פשוט לא לשפוט. זה הכל. שיהיה רק טוב לכולם, אמן. ובנימה זו, שיהיה לנו אחלה יום.